לו היו לי כנפיים, כתבה ריקי זקן. לו היו לי כנפיים, הייתי אף בשמיים, כמו שחף, כמו חסידה. הייתי אף מעל הים, אצבעותיי נוגעות במים, כנפיי חותכות את השמיים. הייתי אף מצמרת אל צמרת, ובין ענפים גבוהים מוצא לעצמי צל. לו היו לי כנפיים לעוף מעל גדות, מעל שדות, מעל מטעי הירקות, לראות הכל הרוחב, בלי התחלה ובלי סוף. גם אני הייתי רוצה להיות ציפור, לשיר בדרור. לו היו לי כנפיים, אולי הייתי מלאך, שמח כל כך. הייתי אף ונעלם, גבוה, בשמיים, לו רק היו לי כנפיים.